בפריים. היי, שלום, היי, שלום. מה? בסדר, מה איתי? מה אתה אומר? 5, 4, 3, 2, 1 2, 1 ותסתכל. היי, מה נשמע? היי, מה נשמע? מה שלומך? בסדר, הרבה זמן לא ראיתי אותך. זהו? 5, 4, 3, 2, 1 נפתח את הגבילה, היי היי, שלום, מה שלומך? בסדר, הרבה זמן לא ראיתי אותך. לסגור? 5, 4, 3, 2, 1 אוי, טוב שאני רואה אותך. בזמן לא ראיתי אותך. תראי מה קורה פה. תראי, אתה ראית את החוזה? לא. הבא שלנו גנב לנו את כל הכסף, תסתכלי מה כתוב פה. אני לא מאמינה, דבר כזה, איזה נוכל. את יודעת מה, אני מכירה בקרבת מקום עורך דין מצוין שיקבל אותנו ללא התראה מוקדמת. אני חושבת שכדאי שנלך. עכשיו הסתרתי אותה לגמרי. טוב. קאט. 5, 4, 3, 2, 1 היי, מה נשמע? היי, מה שלומך? בסדר. מזמן לא ראיתי אותך. וואלה, טוב שאני רואה אותך. תראי מה מצאתי פה, תסתכלי. ראית את החוזה שחתמנו עליו? את מסתירה אותה לגמרי. קאט. 3, 2, 1 היי, מה נשמע? היי, שלום, מה שלומך? בסדר. מה לא ראיתי אותך? תשמעי, טוב שאני רואה אותך. תראי את החוזה שחתמנו עליו. תראי מה כתוב פה. רואה את זה? המנהל שלנו גונב לנו את כל הכסף. איזה נוכל, אני לא מאמינה. תראי, אני מכירה כאן עורך דין שיקבל אותנו ללא התראה מוקדמת. אולי כדאי שאני אלך כרגע לשיחה איתו. כן, אני חושבת שאת צודקת. בואי. נו, תפה. 5, 4, 3, 2, 1 טוב שאני רואה אותך. את שומעת? תסתכלי מה אני רואה פה. תראי את החוזה, מה חתמנו. המנהל שלנו גונב אותנו לאור יום. אני לא מאמינה, אני אומרת לך, נוכל. 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 3, 2, 1 אז קדימה, בואי נלך. חייבים ללכת, יאללה, בושה. 5, 4, 3, 2, 1 5. נו, את סופרת? כן. 4, 3, 2, 1 לוי, הוא לא נשוי לאחותו של הבוס? אוי ובוי, הכל נגדנו, אני אומרת לך, הנוכלים האלה. 5, 4, 3, 2, 1 אוקיי? לחצת? 4, 5, 4, 3, 2, 1 אתן שומרות עליה בפריים. היי, שלום, שלום, מה? בסדר, בואי, תפי, מה אתה אומר? 5, 4, 3, 2, 1 תלחצו, 5, 4, 3, 2, 1 מפסטקים. היי, מה נשמע? היי, מה נשמע? מה שלומך? בסדר, הרבה זמן לא ראיתי אותך. זהו? 5, 4, 3, 2, 1 קחתי עם העיניים למטה. 5, 4, 3, 2, 1 נתחיל את הגבילה, היי. היי, שלום, מה שלומך? בסדר. הרבה זמן לא ראיתי אותך. נסגור. 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 3, 2, 1 אוי, טוב שאני רואה אותך. בזמן לא ראיתי אותך. תראי מה קורה פה. תראי, אתה ראית את החוזה? לא. הבא שלנו גנב לנו את כל הכסף, תסתכלי מה כתוב פה. אני לא מאמינה, דבר כזה, איזה נוכל. את יודעת מה, אני מכירה בקרבת מקום עורך דין מצוין שיקבל אותנו ללא התראה מוקדמת. אני חושבת שכדאי שנלך. עכשיו הסתרתי אותה לגמרי. טוב. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. היי, מה נשמע? היי, מה שלומך? בסדר. מזמן לא ראיתי אותך. וואלה, טוב שאני רואה אותך. תראי מה מצאתי פה, תסתכלי.
ראית את החוזה שחתמנו עליו? את מסתירה אותה לגמרי. קאט. מה? היא מסתירה, זה בגלל שאת לא עומדת במקום הנכון. כי אתה אמרת לי אותו. יופי. אני תקעתי לך פה. אבל היא מפריעה. אבל אני תקעתי לך פה. סופרים, 5, 4, 3, 2, 1. היי, מה נשמע? היי, שלום, מה שלומד? בסדר. מה, לא ראיתי אותך. תשמעי, טוב שאני רואה אותך. תראי את החוזה שלך, חתמנו עליו. תראי מה כתוב פה. רואה את זה? המנהל שלנו גונב לנו את כל הכסף. איזה נוכל, אני לא מאמינה. תראי, אני מכירה כאן עורך דין שיקבל אותנו ללא התראה מוקדמת. אולי כדאי שאני אלך כרגע לשיחה איתו. כן, אני חושבת שאת צודקת. בואי. 5, 4, 3, 2, 1. טוב שאני רואה אותך. את שומעת? תסתכלי מה אני רואה פה. תראי את החוזה מה חתמנו. המנהל שלנו גונב אותנו לאור יום. אני לא מאמינה, אני אומרת לך, נוכל. 5, 4, 3, 2, 1. זה תביא אותי פה. רגע. 5, 4, 3, 2, 1. אז קרימה, בואי נלך. חייבים ללכת. יאללה, בושה. 5, 4, 3, 2, 1. נו, את סופרת? כן. 4, 3, 2, 1. תגידי, איך קוראים לו? לוי. עורך דין לוי. הוא לא נשוי לאחותו של הבוס? אוי ובוי, הכל נגדנו, אני אומרת לך, הנוכלים האלה. 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי. אוקיי, אז להתראות, ביי, נתראה5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. 5, 4, 3
שלוש, שתיים, אחת. היי, שלום, מה שלומך? איזה יופי לראות אותך. תודה, בסדר. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4. היי, מה נשמע? שלום, איזה יופי לראות אותך, מה שלומך? בסדר. 5, 4, 3, 2, 1. כי הדף לבן 5, 4. שטוח. טוב, בעצם לא צריך. כן. 5, 4, 3, 2, 1. תציעי, תיכנסי ותגידי יאללה. חכי רגע. 5, 3, 4, 2. אוקיי. היי, מה נשמע? שלום, יופי לראות אותך, איזה כיף. מה נשמע את זה? בסדר. יופי, יש לך זמן לשבת איתי קצת, לשתות קפה, לדבר. כן, בוודאי. יופי, בבקשה. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 1. עכשיו אנחנו מדברים? כן. איך היה, איך הייתה לי כאן מראשון? היה נפלא, כל הילדים היו כאן. כמה עשינו? קרוב ל-20 איש. גם אצלי, 21. אוקיי, 5.